451 סרטונים, לא שאני סופר, אבל בכל זאת 451. 451, כל מה שאתה עושה 451 פעמים זה לא מעט. 451 מילים, 451 נמלים זה הרבה, 451 נמלים זה הרבה, 451 פילים זה המון, 451 חצילים, כמה ארגזים זה של חצילים, אפילו הם קטנים חצילים. נגיד אומרים לך, שמים לך הרימה כזאת של חצילים קטנים, אומרים לך, היי בן אדם, ספור לי 451, אתה אומר להם, פאק, 451 חצילים, אני הולך עכשיו לספור. מה אתה יכול ללמוד מזה? ש-451 זה חתיכת מספר, זה כבר כמות. 451 זה כמעט, זה חצי רבבה. אם רבבה זה 1,000, כן? אם אני לא טועה, רבבה זה 1,000. תיצו, סרטון 451, בקרוב בלוג נאמבר 7, it's still upping, עולה.